רבותינו קבעו לנו שצריכים לעשות 4 קריאות בתפילת ה-18, בהודעה תחילה וסוף, באבות תחילה וסוף והודעה תחילה וסוף. מעבר ל4 קריאות האלו אסור להוסיף שום קריאה, רק במה שקבעו חז"ל. אחרי שאדם מסיים את התפילה, הוא עושה פסיעות לאחוריו, הוא עושה שלום במרומיו, הוא עולה לצד שמאל, הוא ברחמיו יעשה שלום עלינו, צד ימין, ועל כל עמו ישראל מלפנים, והוא עומד במקום עד שמגיע שליח ציבור לקדושה. כשמגיע שליח ציבור לקדושה, הוא חוזר בחזרה למקום שבו הוא עמד. יש 2 אמנים שכותב, כותבים על זה הפוסקים, שצריכים להקפיד עליהם שמעלתם כמו הקדושה. האמן הראשון, כשהחזון אומר ברוך אתה השם מחיי המתים, לפעמים טועים ולא אומרים אמן, מתחילים ישר את הקדושה. או לפעמים החזן ממהר, רוצה להתחיל את הקדושה בניגון, אז הוא אומר ברוך השם מחיי המתים נקדישה ונעריצה. לא, צריך להגיד אמן ואז נקדישה. אותו דבר במודים, ברוך אתה השם המחזיר שכינתו לציון, צריך להגיד אמן ואז לומר את המודים, ולא להמשיך ישר, כי האמן הזאת מעלתה כמו הקדושה. עוד דבר אחד לגבי חזרת השליח ציבור, כשמגיע השץ למודים דרבנן, ראוי וכדאי לעמוד, ולא צריכים לקרוע במודים הזה, אלא מרכין בראשו קצת, מודים מנח הולך, ולפי שיטת הרשב"א, גם כשאומר ברוך אל ההודעות, גם קורא שיקרא תחילה וסוף. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.